בוקר טוב חברים, מה שלומכם? אינסטלטורים, מדבירים, אנשי בריכות שמתעסקים עם חדרי מכונות. עשינו לכם קיט מיוחד שעונה על כל הסוגים של המכסים. מינרוסטה מלא, עם ארגז מהודר, פיתוח ישראלי כחול לבן של ציונית. אז יש לכם ככה, יש לכם ידית מינרוסטה עם הברגה חריטה, יש לכם אום לסגירה. את האום הזה אתם צריכים בשביל החלק הזה. מכוונים אותו כמו שאתם רוצים, סוגרים, והאום נעול, בסדר? אז יש לכם פה ו', T10, T8, T6, הברגה אחת, שנייה, שלישית, רביעית, חמישית. שימו לב, יש לכם פה לוגו מודפס, ככה תדעו שזה המוצר המקורי. עכשיו זה האב טיפוס, פרטים תקבלו בהמשך. אחלה יום חברים.